זה שהאידיאולוגיה שלהם אידיאולוגיה טוטלית, שלא מוכנה לראות יהודים ריבוניים בשום שטח, בין מה שמכונה הנהר והים. זה לא משנה אם יש ממשלת ימין או ממשלת שמאל, זה לא משנה אם בונים התנחלויות או מפנים התנחלויות, זה לא משנה אם יש כיבוש או אין כיבוש. באופן עמוק, עצם קיומה של מדינה יהודית ריבונית במרחב, זה הדבר שצריך להביא לקיצו. וואו. האורחת שלי היום היא דוקטור עינת וילף. עינת היא דוקטור למדעי המדינה שכיהנה כחברת כנסת מטעם סיעות העבודה והעצמאות. היא כתבה מספר רב של ספרים, וכיום היא פעילה בזירה הבינלאומית וחלוצת הסברה בוועידות נגד ישראל בעולם. מה שלומך? בסדר גמור. כן? כן. אני אשמח להתחיל מהנאום שלך בקונגרס האמריקאי, שממש היה חזק בעיניי. המשפט שאיתו פתחת את הנאום הוא הרגע הזה בשביל הרבה ישראלים ויהודים ברחבי העולם הוא רגע של התפכחות מאשליה. מה התכוונת במשפט הזה? במשך הרבה שנים כשהיינו בוחנים את האלימות הפלסטינית אז יכולנו לתת לעצמנו כל מיני הסברים. למי שעוד ניסה לתת הסברים. זה הכיבוש, זה ההתנחלויות, זה, ואז יכולנו להמשיך ולהגיד, אוקיי, זו הסיבה, ואם נטפל בדברים האלה, אז לא תהיה אלימות. ומה שהיה בשבעה באוקטובר, זה שהרוצחים ידעו בדיוק את מי הם רוצחים. כלומר, זה לא שלצורך העניין הם הלכו ברחוב ופתחו על אש, ופתחו באש, ומי שהיה ברחוב נהרג. הם ידעו מי חי בבתים. הם הכירו אותם באופן אישי. הם ידעו שמדובר בפעילי שלום, באנשים שעשו ככל שיכלו, גם ברמה הפוליטית, גם ברמה האישית, כדי לקדם שלום ודו קיום. הם ידעו בדיוק את מי הם רוצחים. ולא נשארו תירוצים, כי אי אפשר להגיד התנחלויות. זה היה בתוך שטחה הריבוני של מדינת ישראל. אי אפשר להגיד כיבוש, זה בעזה, שיצאנו משם באמת, בלי להשאיר כלום. ואני חושבת שהאימות הזה, עם זה שכבר אין תירוץ נוח, כלומר, אתה לא יכול לפתור את זה טוב, זה בגלל זה, אני חושבת שזה הוביל הרבה אנשים להתמודד עם שאלת היסוד, אז למה בעצם הם רוצחים בנו? ומה התשובה שלך? והתשובה שלי, שהיא תשובה כבר הרבה שנים, זה שהאידיאולוגיה שלהם היא אידיאולוגיה טוטלית, שלא מוכנה לראות יהודים ריבוניים בשום שטח, בין מה שמכונה הנהר והים. זה לא משנה אם יש ממשלת ימין או ממשלת שמאל, זה לא משנה אם בונים התנחלויות או מפנים התנחלויות, זה לא משנה אם יש כיבוש או אין כיבוש, באופן עמוק, עצם קיומה של מדינה יהודית ריבונית במרחב, זה הדבר שצריך להביא לקיצו. וואו. אז הקונגרס האמריקאי, הדיברת למעשה שם ואמרת את זה. כן. האם ההתפכחות היא של העולם? כי אני לא בטוח. או שעל הישראלים? יש כמה גורמים. יש את הישראלים. יש יהודים בעולם. יש ביטוי, מה שנקרא, היהודים של השמונה באוקטובר. כלומר, יהודים שראו את העושר, ההתעלות. פרופסור אחד בארצות הברית קרא לזה exhilaration, כלומר, ממש התעלות רוחנית כזאת ועושר מלראות את מה שקרה בשבעה באוקטובר. והרבה יהודים, גם הם, פתאום קמו להבין, שוב, זה לא בגלל הממשלה או הכיבוש או ההתנחלויות, יש כאן משהו עמוק וקשה. אני כותבת כבר הרבה שנים על ציונות, ופתאום המון אנשים התחילו לכתוב לי מכתבים. לא ידעתי כלום, לא ממש התעניינתי בישראל יהודים. לא התעניינתי, ראיתי את הציונות כמשהו כזה בעייתי. אני לגמרי רואה עצמי ציוני, אני עכשיו מבין...
אז יש את זה גם בקרב מה שנקרא יהודים, או אותם יהודים של 8 באוקטובר. האם זה בקרב גורמים בעולם? קשה להגיד. מי שהיו הידידים שלנו, הבינו את זה גם קודם. הם אלה גם שהזמינו אותי לקונגרס, זו הרצאה שאגב נקבעה לפני 7 באוקטובר. אז ידידים תמיד היו לנו שהבינו במה מדובר. האם אני יכולה לחשוב על אנשים לא יהודים, שלא היו אוהדי ישראל, שעברו תהליך כזה, זה פחות בולט. זה פחות בולט, אבל האם זה נחוץ בכלל? מה, שמי שאינם יהודים יבינו על מה הסכסוך? דווקא חשבתי, כן, מי שאינם יהודים ולא תומך והוא לא חבר שלנו מלכתחילה, האם אנחנו צריכים שהוא יחשוב אחרת? רצוי מאוד, אנחנו בסוף, מצבנו הקיומי כאן הוא של מיעוט. אנחנו עם כל הטנקים והמטוסים, בסוף מצבנו הקיומי הוא של מיעוט קטן במרחב ערבי ומוסלמי. אני תמיד אומרת שבאמת כל הכבוד לערבים, לאסלאם, הכיבושים במאה השביעית, היו הצלחה פנומנלית, באמת, כל הכבוד. המשמעות היא שכל עוד ליהודים אכפת מארץ כנען, אנחנו נדונו להיות מיעוט קטן במרחב ערבי ומוסלמי. המשמעות היא שאנחנו זקוקים לחברים, זקוקים לתמיכה, גם פה באזור, וואו. עם הזמן, וגם בעולם. אז בוודאי, ככל שיותר אנשים יבינו שזה לא סכסוך על הגודל של מדינת ישראל, זה לא סכסוך על האם ישראל היא קצת יותר גדולה או קצת יותר קטנה, זה לא סכסוך על ראש ממשלה כזה או אחר, זה באמת אידיאולוגיה טוטלית שבצד השני לא מוכנה לקבל מדינה ליהודים בשום שטח, בשום צורה, בוודאי שזה משמעותי, כי גם נגזרות מזה מדיניות. כלומר, מי שמבין שזה הסכסוך, אז הוא מבין שבסוף את הלחץ לא צריך להפעיל על ישראל, אלא צריך להבהיר שהצד השני, כדי להביא לסיום המלחמה, ואני לא מדברת על המלחמה בעזה, אני מדברת על מלחמת 100 שנים, שאנחנו כבר נלחמים פה. כן, מי שרוצה להביא את זה לסיום, אז הוא צריך להבין שהמפתח לסיום הסכסוך, זה הכרה ערבית, ובמיוחד פלסטינית, בזה שהמדינה היהודית נשארת, והיא לגיטימית, וכן, שליהודים יש זכות שווה להגדרה עצמית, במולדתם ההיסטורית. כן. אני שומע משהו ממש מעניין במה שאת אומרת, שאני אשמח שכזה, אשמח להבין אותו יותר. איך את רואה אותו ואיך הוא בכלל. את מדברת למעשה על קונספציה שנשברה, נכון? אולי לא במילה הזאת, אבל עצם זה שכאילו ילדי השמיני באוקטובר מעיד על איזושהי שינוי תודעתי בקרב אוכלוסייה. אז זה נשמע לי קונספציה אחת, ואני שומע ונראה לי יש עוד קונספציה, ואני אשמח לשמוע איך היא מתכתבת עם מה שאת אומרת, שהיא עצם זה שאפשר לנהל את הסכסוך, אפשר לדבר בכללי עם מישהו. אני מאוד מקווה שמי שאומרים את זה, לא באמת באמת חושבים את זה. יש איזון, שהוא איזון חשוב, שבהחלט יכול להיות שהוא הופר במידה מסוימת, בין היותנו מדינה עצמאית, ריבונית, לבין הצורך שלנו בבנות ברית. ואני לא פוסלת שצריך לבחון מחדש באיזה מידה, למשל, הרצון שלנו בידידות, בבנות ברית, הוביל אותנו הרבה פעמים לוותר על האינטרסים שלנו, או לא מה שנקרא לעמוד על שלהם באופן מספק. אבל יש הבדל תהומי בין לומר, מה שנקרא, נסתדר לבד לגמרי, לבין ההבנה שיכול להיות שהאיזון קצת הופר. כן, אוקיי, אז זה בהקשר הזה, אבל מה עם ההקשר של לנהל את הסכסוך? כשבזמנו התפתחה התפיסה של לנהל את הסכסוך, לצמצם את הסכסוך, כל הדברים האלה, אני זוכרת שהשותף שלי לספר מלחמת זכות השיבה, עדי שוורץ, ואני, בסוף לא כתבנו את זה וקצת חבל, אבל רצינו לכתוב מאמר שאומר,
בסדר, אפשר לנקוט צעדים כמו לצמצם את החיכוך בינינו לבין האוכלוסייה הערבית בגדה, או דברים בסגנון הזה, אבל זה עדיין לא אומר שצריך להפסיק לנסות לסיים את הסכסוך ולהכריע אותו, וסיום הסכסוך צריך, יכול לקרות רק באחת משתי דרכים. ברגע שמבינים על מה באמת הסכסוך, מבינים שבאופן עמוק הסכסוך הוא על עצם קיומה של מדינה ריבונית יהודית, לא על שום פרט אחר, אז הסכסוך מסתיים באחת משתי דרכים נורא ברורות, או שאין יותר מדינה ליהודים, והרבה מהמאמצים של הצד השני הם בדיוק על זה, או שהערבים סוף סוף משנים כיוון ומחליטים שהם מוכנים לחיות לצד מדינה יהודית ומפסיקים להשקיע את כל המשאבים שלהם בלהרוס אותה. רק ככה הסכסוך מסתיים. כל דבר אחר זה מה שיש לנו כבר 100 שנים. עכשיו, זה לא שלא עשינו כלום במשך 100 שנים, בנינו מדינה ומדע ואוניברסיטאות, כלומר אנחנו יודעים להתנהל במקביל לאלה שמנסים לחסל אותנו כל הזמן. כלומר, אבל זה לא צריכה להיות השאיפה שלנו. אז אני כן חושבת שישראל, בטח כבר הרבה מאוד שנים, לא משקיעה שום מאמץ בלהתמודד עם הצד האידיאולוגי של הסכסוך, עם בעצם הרעיונות שמניעים אותו. עוסקת הרבה יותר בטכניקה, ושוב, שאלות של ביטחון שוטף, אבל לא מתעמתת בכלל עם שאלות היסוד. שמה הן? זאת אומרת, את אומרת, את מדברת על הדת? זה המניע? דת זה במובן מסוים כמעט מונח צר מדי לדבר על זה, כי ברור שהרבה ממה שמניע את הסכסוך זה תפיסה היסטורית, פוליטית, חברתית, שיש בה גם מרכיבים דתיים, לגבי חוסר האפשרות של יהודי ריבוני. כלומר, אין ספק ש... אחד המרכיבים המרכזיים של ההתנגדות הערבית הכוללת לקיומה של מדינה יהודית, חלק ממנו תמון ביחסים המספריים, כלומר הם לא מבינים למה להם בכלל להתפשר עם איזה מיעוט קטנטן, אבל חלק גדול תמון בתפיסה שלהם של מהו מקומו, the proper place, כאילו המקום הנכון ליהודי. שוב, כשמתחילים הכיבושים הערביים, כיבושי האסלאם, היהודים הם כבר 600-700 שנה ללא מדינה, ללא ממלכה, ללא בית, מפוזרים בעולם, נעדרי כוח, נעדרי ריבונות. כלומר, האסלאם לא מכיר בכלל יהודים אחרים. במדינות ערב, בעולם המוסלמי, הם מכירים יהודים חסרי כוח, מפוזרים, נעדרי ריבונות, וגם מנקודת מבטם, אלה בסוף אנשים שיעלמו עם הזמן, כי הם שייכים, מה שנקרא, הם תקועים מאחור, אני אומרת, yeah. הם קראו רק את הספר הראשון, הם לא מבינים שיש סיקוולס, נכון? Yeah. אז כאילו הם תקועים שם, אבל בסוף הם יעלמו. ותמיד יש הרבה מדדים שמסדירים את מקומו הנמוך של היהודי בעולם הערבי והמוסלמי, מס מיוחד, מקומות מגורים, ביגוד, אבל אני תמיד אוהבת להשתמש בשתי דוגמאות. אחת זה שליהודים היה אסור לרכב על סוסים, כי סוסים היו סמן של כבוד. אז היהודים יכלו לרכב על חמורים ואתונות. והיהודים כמובן לא יכלו לשאת נשק. כי היהודים נחשבו קבוצה שהיא מוגנת מטעם השליט המוסלמי והערבי. אבל ההגנה שלהם לא יכולה להיות בידי עצמם, ההגנה שלהם היא תמיד בידי השליט הערבי והמוסלמי, שלפעמים מגן עליהם יותר, לפעמים פחות, אבל הוא זה שנותן את ההגנה. עכשיו תחשוב על הצילומים שכולנו מכירים של השומר, נכון? ימי ראשית הציונות וההתיישבות פה. אז מה הם עושים? הם רוכבים על סוסים, נכון? הם נושאים נשק, הם מתעקשים על להגן על ההתיישבות היהודית, בעצמם. תחשוב על המשמעות ההיסטורית, התרבותית של הדבר הזה. לכן אני אומרת שדת זה רק מונח צר, כי אתה צריך לחשוב על חברה שבמשך 1400 שנים חיה עם הבנה מסוימת שמהו המקום הנכון ליהודי,
ופתאום באים היהודים ומאתגרים את כל התפיסה הזאת. הם בעצם אומרים, אנחנו שווים לכם. אנחנו נרכב על סוסים, אנחנו נישא נשק, אנחנו נגן על עצמנו, ואנחנו שווים לכם, לא רק היחידים, אנחנו שווים לכם כאומה. והאתגר הזה לסדר הקיים, במובן מסוים יכול לענות רק באלימות. כלומר, מה שנקרא, מי אתם חושים שאתם? תחזרו למקום שלכם. אז רק הבהרה, האם מה שדברת הוא לא כלל האנטישמיות בעולם? כי יש את האנטישמיות הערבית, אבל היא דומה מאוד, היטלר חשב מחשבות דומות למה שאת מתארת. אז יש הבדלים מסוימים. אין ספק שמאז הקולוניאליזם, ובעיקר מאז שיתוף הפעולה בין הערבים לנאצים, אז הרבה רעיונות של אנטישמיות אירופאית חדרו לעולם הערבי, והשפיעו מאוד על התפיסה שלהם. הרבה חוקרים באמת מראים, עבור הערבים לא הייתה להם את האנטישמיות האירופאית הקלאסית, כי שוב, הם באים 600-700 שנה אחרי ישו, אחרי המאבק הזה, ומבחינתם היהודים הם כבר, כמו שאמרתי, הם כבר מסכנים, והנצרות, שהיא באמת יוצאת מתוך היהדות ונגדה, היא מפתחת רעיונות הרבה יותר אנטגוניסטיים, הרבה יותר חריפים. אנחנו אפילו יכולים לראות את זה בארכיטקטורה. למה על הר הבית אין כנסיות? לכאורה הדבר הטבעי היה לבוא ולהקים כנסייה על הר הבית. אבל הכנסיות הראשונות נבנות למעשה סביב הר הבית, כדי להביט על ההרס. כלומר, התפיסה של הנצרות בראשיתה היא להשאיר את ההרס. למען יראו ויראו. כלומר, זה מה שקורה למי שלא מקבלים את האמת של ישו. ואז באו המוסלמים והערבים אחרי 600 שנה ואמרו, אחלה מקום, הכל הרוס ובוא נבנה מסגד. אז לכן אין כנסיות, אבל יש מסגד. אז שוב, הנצרות מול הרעיון של ריבונות יהודית, יש לה אלמנטים הרבה יותר חריפים. למעשה יש כמעט תפיסות תיאולוגיות בחלק מהנצרות שאומרות שעצם הסבל היהודי הוא ההצדקה של הנצרות. כי הנה, תראה מה קורה לאלו שלא קיבלו את ישו. כן. לכן הם סובלים, לכן הבית מקדש שלהם הרוס. כלומר, אז הרעיונות שבסוף הפכו לאנטישמיות האירופאית והמערבית באים ממקורות הרבה יותר חריפים. אני מבין. יש אבל כאילו טענות מישראליות שאומרות על שיבת היהודים לציון היא איזשהו משהו שמייצר אנטישמיות מסוג מאוד מסוים, של לא מכל הכיוונים, לאו דווקא דתית, לאו דווקא נוצרית ולאו דווקא אירופאית, וכאילו מעצם זה היהודים מסמלים את משהו כלשהו שכרגע צורם, או לחיוב או לשלילה לכל העולם. אז לא הייתי מגדירה את זה כמשהו שמייצר אנטישמיות, אבל אני בהחלט מסכימה שזה של היהודים הייתה את החוצפה. לחשוב שהם יכולים בעצם לחזור משולי ההיסטוריה, להפוך לעם ריבוני בארצו, וכן, עבור הרבה תפיסות עולם שהיו בנויות על זה שהיהודים כבר בעצם סיימו את תפקידם ההיסטורי. הם בדרכם לפח הזבל של ההיסטוריה. הם כבר לא נשאר להם כלום. הרעיון הזה של הקמת מדינה, עצמאות, ריבונות, הגנה עצמית, אין ספק שיש בזה משהו שמאתגר באופן עמוק ביותר את אותן תיאולוגיות ותפיסות שהיו בנויות על זה שהיהודים כבר, שוב, בדרך לפח הזבל של ההיסטוריה. כן. אז אני רוצה ברשותך להחזיר אותנו לכוונות, כן. כי זה נורא מרתק ואפשר ללכת לשם עוד הרבה. אבל זה נותן לנו מספיק רקע, נראה לי, בשביל לרדת יותר לעומק של הכוונות של חמאס לדעתך. למה הם עשו את מה שהם עשו ומה הם מנסים להשיג? כן. אז העיתונאי מתי פרידמן, שהוא עיתונאי נהדר, והוא כותב דברים מאוד יפים, הוא כתב די קרוב לאחר השבעה באוקטובר,
אנחנו צריכים להפסיק עם המחשבה שחמאס miscalculated. כלומר, היו כל מיני תיאוריות בהתחלה, מה, הם לא מבינים, או הם הצליחו יותר מדי, או הם לא ציפו לזה, או כל מיני דברים כאלה. והוא, מתי, כשהוא ראה את התגובה בעולם, הוא בעצם טען שחמאס מבינים יותר מהיהודים ויותר מישראל את הרגע הזה באווירה העולמית, את הצייטגייסט העולמי. ולכן מהבחינה הזאת אנחנו כמעט חצי שנה אחרי, התזה של מתי בדיוק שלשון, אני חושבת, אחרי ההצבעה באום או האי הצבעה באום, כתבתי לו עוד יום שבו התזה שלך מתבררת כנכונה. כלומר, מבחינת חמאס, המטרה לא הייתה רק משהו קונקרטי, אוקיי? בוא נערוק כמה יהודים, בוא נחטוף, בוא נשחרר כמה אסירים. סינואר הרי מסתובב, ככל שאנחנו יודעים, הוא מסתובב בתחושת שוב התעלות רוח, בידיעה שהוא סל החדין. ישראל יכולה מחר להרוג אותו, זה לא ישנה כלום. כלומר, מבחינתו, הוא סל החדין. ולמה... באיזה הקבלה? אוקיי, למה זה חשוב? כי מבחינת האופן שבו הערבים מתארים את ישראל, הם מתארים אותה בעצם כנטע זר. ואחת הדרכים, אז יש כל מיני מילים שהן אומרות שאנחנו נטע זר, אנחנו לבנים, אירופאים, קולוניאלים וזה, אבל בתפיסה הערבית הם קוראים לנו המדינה הצלבנית השנייה. זה רעיון ותיק בתפיסה הערבית, כן. כי בעצם מה הם אומרים? מאז המאה השביעית, שכל האזור והאדמה הם ערבים ומוסלמים, יש את המדינה הצלבנית, כתוצאה ממסעות הצלב. עכשיו, המדינה הזאת מתקיימת, תלוי איך סופרים, כ-88 שנים עם ירושלים, כמעט 200 שנה בלי ירושלים, אבל בסוף היא התקיימה זמן מוגבל, ואז בא סלאח א-דין, וזהו, והביס אותה, ואין את המדינה הצלבנית. אז מבחינתם, בתפיסה ההיסטורית שלהם את השטח, אנחנו המדינה הצלבנית 2.0. כלומר, שוב פעם בא גורם מבחוץ, ולכן גם תמיד כל התיאורים של ישראל הם תיאורים של אנחנו מכשיר של האימפריות, אנחנו בעצם מדינה קולוניאליסטית נטע של האימפריות, אנחנו נוצרנו על ידי מדינות המערב, האום הם אף פעם לא היו מוכנים לספר את הסיפור הציוני שבו היהודים הלכו ובנו תשתית למדינה ויצרו את התשתית הדיפלומטית ואת התשתית הצבאית, הם לעולם לא יסכימו לספר את הסיפור שבו היהודים עשו משהו. כן. היהודים הם תמיד סוג של כלי של שליטה אימפריאלית, ולכן אנחנו המדינה הצלבנית השנייה, ויבוא סלאח א-דין יום אחד, ולא תהיה מדינה. ומבחינתם זה on schedule, כלומר 88 שנים למדינה הצלבנית, בגדול הם כן. בכיוון. ולכן מנקודת מבטם, מה ש... כל האסטרטגיה בינתיים עובדת היטב. ההתחפרות במנהרות, כל הסיפורים על הסבל הפלסטיני, שכאן אנחנו חוזרים לרעיונות הישנים. כלומר, מספיק להגיד baby killers, שתי מילים, ואתה מיד בעצם משתמש ברעיונות שכבר קיימים מאות שנים על זה שהיהודים רוצחים ילדים לא יהודים כדי להשתמש בדם שלהם, בתקסים שלהם. אז הרעיון הזה של היהודים יש איזה שאיפה לדם של ילדים לא יהודים, אז זה רעיון עתיק, ואז פתאום הם, ואז הם אומרים baby killers, וזהו, והם משתמשים בזה, כלומר, זה יושב על איזה תשתית כזאת. אז חמאס בעצם משתמש, וכל הדיבורים על רצח עם, ורעב נורא, ומה שהם ידעו, ואנחנו היינו צריכים גם לדעת, זה שאין דבר שתגיד על היהודים, שלא יהיה מי שירצה להאמין בו. תגיד רצח עם, יגידו, אנשים יגידו ברור, רצח עם, תגיד רוצחי ילדים, תגיד הרעבה המונית. והרעיון היה בעצם לייצר סוג של בידוד, טבעת בידוד סביב ישראל, לא לאפשר לישראל להילחם.
ובעצם להיות סוג של השראה. כלומר, הרעיון של השבעה באוקטובר זה להוות השראה, להראות שאפשר, שבאמת אפשר לעשות ליהודים את הדברים הנוראים ביותר, וחמאס will be left standing. ואם אתה שם לב, כל הדרישות שלהם סביב החטופים, הם דרישות שהמטרה שלהם לאפשר להם לסיים את המהלך הזה ולהגיד, שרדנו. שרדנו, ומבחינתם לשרוד זה ניצחון, כי זה אומר שבראייתם הם מתחילים את התהליך שמחשב לאחור את קיצה של המדינה היהודית. וואו, כמו השעון בטהרן. מה ברור, כן, כן. בכוונות שהובילו אותם למעשה, אני מנסה להבין האם לדעתך את חושבת ש... כי אני, האם שמעת את הקלטות של הנער, של המוסלמי, החמאסניק או, mm-hmm. או האזתי, נראה לי האזתי, הוא לא מחמאס, שנכנס בשביל העשירי ומתקשר בשמחה להגיד למשפחה כן. שלו שהוא רצח עשרה. כן. אז כאילו, אני חושב, לי זה גורם לחשוב שיש פה משהו הרבה יותר גדול ממדינות וגבולות ונדלן בטח. יש פה משהו שהוא מלחמת דת שפשוט אי אפשר לעשות איתה כלום. אז אני מבדילה בין שני חלקי המשפט שלך, מלחמת דת ואי אפשר לעשות כלום. אז כמו שאמרתי, אני לא מדברת על דת במובן הצר, כי אם אני מסתכלת למשל היסטורית, על כל הגורמים שתמכו ושיתפו פעולה עם המאבק הפלסטיני לחיסול המדינה היהודית, ולמרבה הצער לא היה אף פעם מאבק פלסטיני אחר, שים לב מי בעצם תומך בהם במאה השנים האחרונות. בשנות ה-30 וה-40, הנאצים הם השותפים המרכזיים שלהם. כאילו, היום חושים שהמופתי והיטלר זה איזה משהו שולי כזה. זה הרבה יותר. כלומר, הערבים הם חלק מהציר, הם תומכים, הם רוצים בניצחונה של גרמניה הנאצית. יש שיתוף פעולה פורה. אמין החאג' אמין חוסייני, הוא הצליח לגרום בסוג של עסקה לצאת ממשפטי נירנברג, אבל היה ברור שהוא מהמנהיגים, והוא שאף לאותן מטרות, ורק הניצחון של מונטגומרי באל אלמיין מנע ממנו לבצע את השחיטה של היישוב היהודי פה. אז הנאצים תומכים בערבים כנגד היהודים בשנות ה-30 וה-40. ובשנות ה-50 וה-60 בעצם הפן ערביזם הופך להיות, משתמש בפלסטיניות כסוג של תיאולוגיה חילונית, שהופכת להיות המגדירה של מה זה להיות ערבי. ובעצם הפן ערביות כמעט מארגנת את עצמה סביב הנושא של ההתנגדות למדינה יהודית. אבל שוב, זה רעיון חילוני לחלוטין. גם הנאציזם הוא רעיון חילוני. וכשהפן ערביזם קורס במלחמת ששת הימים, אז ברית המועצות הופכת להיות למעשה המקדמת הראשית של אנטי-ציונות ואנטישמיות בעולם, תחת המכסה הזה או המסכה הזאת של תמיכה בפלסטינים או זכויות פלסטינים או המאבק הפלסטיני. אז ועכשיו זה האיראנים וגורמים במערב, אז תמיד יש להם תומכים, התומכים שלהם זה תמיד גורמים אנטי-יהודים ואנטי-ציונים ואנטישמיים, בגלל שזה בדיוק השימוש ההדדי, כל אחד משתמש בשני למטרותיו, אבל שים לב, זה לא דת, זה כל מיני גורמים, כלומר, כשזה היה ברית המועצות, היום אנחנו כבר שוכחים את זה, אבל כשזה הייתה ברית המועצות, אז המאבק הפלסטיני תואר במונחים של המהפכה, גם הלוגו הפלסטיני אז היה מהפכה עד לניצחון, הם היו המהפכנים. אז תמיד יש תפיסות, ולכן היא לא אומרת רק דת, כי דת זה משהו מאוד צר. אני מבין, כן. אני, ברמה האינדיבידואלית יותר, כן. של, אוקיי, אם אנחנו מדברים על המנהיגים ועל כן. הכוונות האסטרטגיות, אני מבין. מה עם הזאתים עצמם? האם... אבל זו הזהות שלהם. מה זאת אומרת? באופן עמוק, הזהות שלהם נבנתה, סביב ההתנגדות למדינה יהודית. למעשה, אין זהות פלסטינית חיובית, במובן הזה שיש לה תוכן של אנחנו רוצים להקים מדינה לעצמנו.
אני הרבה פעמים משתמשת בציטוט, הוא היה גם בהרצאה הזאת בקונגרס, מתוך הספר מלחמת זכות השיבה, זה ציטוט של ארנסט בווין, שר החוץ הבריטי אחרי מלחמת העולם השנייה, אם מישהו פה קרא חסם בה, אז הוא יודע שבווין לא אהב את היהודים, והוא היה האויב שלנו. אז בווין הולך לפרלמנט הבריטי בפברואר 47, כדי להסביר למה בריטניה בעצם לא מילאה את תנאי המנדט, והיא לא עזרה ליהודים להשיג ריבונות. זה היה בעצם כתב המנדט. היא מילאה את המנדט לעיראקים ולירדנים, אבל לא ליהודים. אז הוא אומר, ממשלת הוד מלכותה נמצאת מול סכסוך בלתי פתיר. עכשיו, זה פברואר 47, פתחנו את השיחה על התירוצים. אז אין התנחלויות, ואין כיבוש, ואין נקבה, ואין פליטים, וירושלים לא בתמונה, ואין מדינת ישראל. כלומר, מה שנקרא, אין תירוצים. והוא אומר, סכסוך בלתי פתיר. ואז הוא ממשיך, הוא אומר, יש בארץ שני עמים, יהודים, ערבים, אז אלה שני העמים. והוא אומר, לכל אחד מהם יש מטרת על. אומר, ליהודים מטרת העל היא להקים מדינה יהודית, אז היהודים רוצים ריבונות בעצם לעצמם. והוא אומר, עבור הערבים מטרת העל היא למנוע עד הסוף הקמת מדינה יהודית בשטח כלשהו של האזור. כלומר, הוא לא אומר, היהודים רוצים מדינה, הערבים רוצים מדינה, ונשמח סיוע מהאום באיפה להעביר את הגבול. הם אומרים שכעניין של מטרת על, היהודים רוצים מדינה, והערבים רוצים שליהודים לא תהיה מדינה. עכשיו, השלילה הזאת, שלילת הציונות, שלילת הריבונות היהודית, הופכת, במיוחד אחרי מלחמת העצמאות, עם אונרה ובתי הספר וזה, היא הופכת להיות מגדירת הזהות הפלסטינית. כלומר, להיות פלסטיני זה בעצם להאמין בשחרור פלסטין מן הריבונות היהודית. וזו הזהות, זו המהות. אז כמה שאלות. אחד, האם זה לא משהו שהאסלאם, אני, סליחה אם אני מושך את זה כל הזמן לדת בחזרה, כי זה פשוט מרתק אותי, אבל יכול להיות שהתשובה היא לא. אבל האם יש משהו באסלאם ש... הוא תמיד במאבק בעצמו. זאת אומרת, בשביל העשירי, המעשים שהם עשו, הם מעשים שמוחמד עשה בעצמו. אז זה א', וב', האם העולם רואה את מה שאת רואה? כי אני חושב שלא. וארצות הברית, ואמרת את זה בקונגרס, איך זה הרגיש להגיד את זה בכלל? אז קודם כל, לגבי הברוטליות. מה שנקרא, אירופה, תמיד הייתי צוחקת שאם היו לוקחים אותי לעשות יחסי ציבור לאסלאם, אז הייתי אומרת להם, אתם אנחנו מה שנקרא לא התקרבנו עדיין לרמות הברבריות, השחיטה שלכם באירופה, אז מה שנקרא, הבנתי, חכו. וואלה. אז משחקי הכס, מה שאני, כשרואים את משחקי הכס, אז תמיד הייתי מסבירה שהוא לא המציא כלום. כלומר, כל סצנה במשחקי הכס, קרתה איפשהו, מתישהו בהיסטוריה האנושית, חוץ מהדרקונים, אבל כן. אז ברוטליות, זה כאילו זה, ההנחה שלנו שאירופה היא איכשהו מקום של עידון, זה ההיסטוריה שלהם היא בדיוק הפוכה. אז אני לא מייחסת, למה אני כל פעם נמנעת מלהגיד, אוקיי, זה האסלאם, או זה הזה? כי בסוף אלה מערכות אנושיות של מתן משמעות ופרשנות. ואפשר לקחת אותם בכל מיני כיוונים. למשל, באירופה יש רעיון חזק של איחוד אירופה. אז גם היטלר רצה לאחד את אירופה, גם נפוליון רצה לאחד את אירופה, וגם האיחוד האירופאי מאחד את אירופה. אבל זה אותו רעיון. אז באותה צורה, גם הנצרות, גם האסלאם, גם היהדות, הן מערכות של פרשנות. ולכן אתה יכול לפרש אותם בצורה מסוימת, או לפרש אותם בצורה אחרת. מה שלמשל קורה עכשיו במדינות המפרץ, אחת הסיבות שהוא מרתק אותי, שזה, מה שהם עושים שם זה לא מגדלים וזה, זה בשוליים. הם לדעתי, מנהיגי מדינות המפרץ, מנסים לעשות משהו שהוא בעיניי לא פחות מאשר רפורמה באסלאם ובזהות הערבית. כן. אגב, מהסיבה הכי טובה בעולם, האינטרסים שלהם, מאינטרסים של הישרדות, אחרי ה-11 בספטמבר.
אחרי האביב הערבי וכישלון האביב הערבי ודאש, המנהיגים שם הבינו שאם לא יהיה להם חזון ערבי ומוסלמי שהוא אטרקטיבי, במיוחד לגברים צעירים בעולם הערבי והמוסלמי, שהוא פוני פני עתיד, הם, מה שנקרא, לא ישרדו. אז הם עכשיו עוסקים בעצם בפרשנות מחדש של האסלאם ושל הערביות, למשל, הערביות כזהות שהיא לא אנטי-ציונית, או האסלאם כמי שמסתכל על היהודים ולא אומר לבנים, אירופאים, קולוניאליסטים, צלבנים, אלא אומר אברהם. כן, הסכמי אברהם. זה... כן, כלומר, הוא בעצם מסתכל על היהודים ואומר, לא, האסלאם מכיר בזה שיש לכם היסטוריה כאן ויש, ואתם שייכים כאן, אתם לא נטע זר. זה בעצם היפוך מוחלט של רעיון הנטע זר של הפן ערביזם. אז לכן, הסיבה שאני כל הזמן נמנעת מלהגיד, זה דת ואין מה לעשות, זה דת ויש מה לעשות. זה הרבה יותר מדת, זה מערכות שלמות של היסטוריה ויחסים חברתיים וגם דת, אבל יש מה לעשות כי ההיסטוריה האנושית היא ההיסטוריה של לפרש מחדש את הרעיונות שלנו. וואו, טוב, גם לפה יש לי עוד מלא שאלות, אבל לא נגענו פשוט. שאלתי שאלה אחת שלא התייחסת, שזה התגובה העולמית להציג את זה ככה, כי הטענה מכל עבר היא תפתרו את זה בשתי מדינות. זה הפתרון שכולם שואפים אליו בעולם. אין בעיה. גם אני אומרת, מצוין, ביום שהפלסטינים מסיימים את מלחמתם בת 100 שנים בציונות, ביום שהם באמת יחליטו שהם רוצים מדינה, הרי בשביל שתי מדינות, צריך שהצד השני ירצה את אחת המדינות האלה, נכון? כן. כלומר, מה שמדהים זה שכל הזמן אומרים שתי מדינות, שתי מדינות, אבל כשצד אחד הבהיר שוב ושוב ושוב, שהוא לא רוצה מדינה, אם המדינה השנייה היא של היהודים. כן, אבל הם לא מקשיבים למה שהוא אומר. זהו, אז זה הדבר שבהרבה מובנים אותי הכי מטריף, כי אם, כשמלחמת זכות השיבה יצא, אז ידיד שלי, שהוא הרבה שנים במה שנקרא תעשיית השלום והמסע ומתן, וזה אומר, עינת, יש לך יתרון אדיר אחד בספר הזה, אף פלסטיני לא יסתור אותו. כן. וזה אומר מישהו מתוך כל המסע ומתן לשלום וזה. אני זוכרת אפילו, הספר קיבל איזה פרס, ובקהל, כשעדי ואני דיברנו על הספר, ישבו שני קצינים דרוזים. אז הם באים אלינו בסוף ההרצאה ואומרים, ברכות, פגשנו את שני היהודים בישראל שיודעים על מה הסכסוך. הוא אומר, הערבים כל הזמן אומרים לכם, ואתם לא מכניסים את זה לראש. אז... זה אנחנו. זה אנחנו, ברור, ברור. כן, לא, אז שלא נדבר על אנשים שבכלל לא אומרים להם. נכון. הם נעזרים, המדיה שלהם זה טיק טוק. כן, וגם בסוף הם, יש להם מספיק ישראלים ויהודים שאומרים להם שהבעיה זה ביבי, או הבעיה זה הכיבוש, או הבעיה זה סמוטריץ', או הבעיה... ושוב, מה שנקרא, אני מאוד מאוד אשמח שהממשלה הזאת תיפול ולא תתקרב עוד לעמדות כוח במאה השנים הקרובות, אבל זה לא, מה שנקרא, זה לא הסיבה שיש סכסוך, זה, מה שנקרא, זה לא המטרה של חמאס. אז כן, אתה צודק, מי ילין על רבים בעולם כשאנחנו פה רוצים כל כך להאמין שאם רק עוד נעשה משהו. אני גם רוצה להגיד שיש בי המון אמפתיה בסוף לעמדה הזאת, כי זה גם העמדה שמתוכה אני באה. יש לי המון אמפתיה לעמדה הזאת, כי זה מסר נורא קשה להבין שמולנו עומד אויב שרוצה הכל. אני זוכרת שקראתי ספר על ההיסטוריה של היהודים, והוא דיבר על למה השואה והעלייה של הנאציזם, למה היהודים בעצם לא היו ערוכים למה שקרה, כי היהודים כבר היו למודים של השליטים, יש תמיד מטרות, מה שקרה, מוגבלות. הם רוצים את הכסף של היהודים, הם רוצים את הרכוש, הם רוצים איזה פוגרומצ'יק, אבל אחרי זה כאילו זהו. והם לא יכלו להפנים שהם עמדו מול אויב עם אידיאולוגיה טוטלית. שרצה את ההשמדה של היהודים, לא רק את הכסף, לא רק את הרכוש, לא רק שיעזבו את גרמניה או שיעזבו את אירופה, את השמדתם. אז באותה צורה מאוד קשה להתמודד עם המחשבה שמולנו עומד אויב שרוצה הכל.
ויותר משהו רוצה הכל, הוא רוצה שלנו יהיה כלום. לאחרונה אני מספרת לאנשים הרבה על ההתנתקות, ואני מאוד הייתי מעורבת בזה, הייתי אז עבדתי עם פרס, זה היה סופר פופולרי, זה היה כל כך פופולרי, ששרון היה בדרך ל-60 מנדטים, כי רוב הישראלים אמרו, מה אנחנו עושים בעזה? יאללה, נצא בעזה. ואני זוכרת, ושרון היה נחוש לא להשאיר לפלסטינים אף תירוץ. נצא, מה שנקרא, כן. עד הסוף לא יגידו את זה. מה שגילינו שהם תמיד מוצאים תירוצים. יצאנו, הם אומרים שעדיין אנחנו כובשים אותם, אבל זה בסוגריים. אז אני זוכרת שדובר על פינוי התנחלויות, אז אמרו לפלסטינים, נשאיר את הבתים. כאילו, זה בתים טובים, תעשו עם זה דברים. הם אמרו, תהרסו הכל. אל תשאירו אבן על אבן. זה היה צריך להיות רמז, כי בעצם הם אומרים, אנחנו לא חושבים כאן באופן רציונלי, בוא ניקח בתים, נבנה, זה תשתית טובה. הם רצו לראות הרס. אז מאוד קשה להפנים ולקבל שבצד השני עומד אויב, שיותר משהו רוצה משהו שעליו אפשר להתמקח, לדבר, לנהל מסע ומתן, הוא רוצה באופן טוטלי ומוחלט שלנו לא יהיה כלום. זה דבר הרבה יותר נוח, הרבה יותר אופטימי, לומר, אוקיי, צריך לצאת מהגדה, או זה בגלל ההתנחלויות, או זה בגלל סמוטריץ' או בן גביר, ואז יש לך גם אקשן איידם, אז אתה אומר, אוקיי, אז נצא מהגדה, או ניפטר מהממשלה הזאת, ואז יהיה בסדר. אבל זה לא מה שעומד מולנו. אז שני דברים. אחד, את בטח מכירה את בן שפירו, כן. אז הוא, יש לו טענה ממש יפה מהדיבייט שהיה לו באוקספורד לאחרונה, עם המון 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 סטודנטים עולים בזה אחר זה, וממש יוצאים עליו בצורה לא נורמלית. ואחד הטענות שהוא נותן שם זה, לטיעון על שתי מדינות לשני עמים, זה שביום שבו חמאס יורידו את הנשק, יהיה שתי מדינות לשני עמים. ביום שבו ישראל תוריד את הנשק, לא יהיה ישראל. שזה ממש נשמע לי כמו מה שאת אומרת, וזה פשוט נראה לי מעניין. ברור, ושוב, זה חוזר ליחסים המספריים. אין כאן איזו אמירה מוסרית גדולה. אני תמיד אומרת לאנשים, עזבו כל מיני דיונים מוסריים, הסיבה שהיהודים שוב ושוב ושוב מוכנים להתפשר, לחלוק את הארץ, לקבל את תוכנית החלוקה, להציע שתי מדינות לשני עמים, ברק, אולמרט. כן. אמרתי, הסיבה שאנחנו שוב ושוב מוכנים לעשות את זה, זה שבאופן ברור אנחנו מיעוט באזור. כן. ותמורת שלום, ואפילו הרבה פחות מזה, אנחנו מוכנים שהמדינה תהיה קטנה יותר. זה חוזר גם לאמירה של בבין, היהודים רוצים מדינה קטנה, גדולה, כן. זה משני לעצם הריבונות. אז דיברת על ההתנתקות. כן. אם נחזור טיפה אחורה להסכמי אוסלו, את גם היית אפילו תומכת. לא מאוד. לא זאת, היית גם חלק מה... עדיין, לקראת הסוף, אבל... יותר עם ברק. כן, אבל מה זאת אומרת? שנות ה-90 זה עשור של אופוריה. כן. אני מצביעה לרבין, אני מצביעה לברק. עכשיו שוב, כדי לא לנתק את זה מהאווירה העולמית, אנחנו מתארים כאילו מה שנקרא רק השמאל פה בישראל היה בזה אופוריה מנותקת. צריך לזכור שזה עשור של אופוריה עולמית. ברית המועצות קרסה, מדינות מזרח אירופה משתחררות, האפרטהייד בדרום אפריקה מגיע לקיצו, צפון אירלנד חתמה על הסכם שלום, כלומר הייתה אווירה כוללת שזהו, גם היה לזה שם, קץ ההיסטוריה, המאמר של פוקויאמה, כלומר הייתה אווירה של קץ ההיסטוריה, ולכן קץ ההיסטוריה זה גם סיום הסכסוך עם הערבים, כאילו די, מה זה, זה שייך להיסטוריה, אנחנו עכשיו בקץ ההיסטוריה. אז הייתה אופוריה שכן, אנחנו הולכים, והערבים והפלסטינים סוף סוף יקבלו מדינה בגדה ובעזה, ויש שלום, יהיה מזרח תיכון חדש, זוכר, זה מזרח תיכון חדש. אז זה התנפץ לך. אז זה התנפץ לי בתהליך איטי. השבעה באוקטובר הוא רגע דרמטי, אבל אצלי זה היה למעשה עשור. זה התחיל כמובן בכישלון המסע ומתן ברק וערפת בקמפ דיוויד. רצח רבין עוד לא עשה לך את זה? לא, להפך. זה אגב, תראה, לא תמיד בהיסטוריה יש לנו היסטוריה אלטרנטיבית, אבל לפעמים יש. כל מי שחושבים שרצח רבין רצח את השלום, אז תמיד אני מביאה כמה עובדות פשוטות. ערב הרצחו בכנסת,
רבין מציע את מה שנתניהו הציע יותר בנאום בר אילן. אז זה קודם כל. דבר נוסף, 5 שנים אחרי שרבין נרצח פחות, עולה לשלטון אהוד ברק. בניגוד לרבין שנבחר על שינוי סדרי עדיפויות, ברק נבחר באופן מובהק ללכת ולעשות שלום. ברק נבחר עם רוב אדיר, הוא הולך לבצע את זה עם תמיכה, וברק מציע לערפאת ולפלסטינים את מה שרבין בסיוטיו הקשים לא חשב להציע. אז המחשבה שרצח רבין רצח את השלום היא אמפירית קלה להפרחה, כי 5 שנים אחרי זה הציעו לערפאת את מה שרבין לא חלם להציע, ועדיין ערפאת לא אמר כן. אז צריך לטעון שאיכשהו לרבין היו אומרים כן, והוא באיזשהו שלב, שוב, זה עמדה שהיא מאוד קלה להפרחה. נכון, כן. אז בקמפ דיוויד כמובן לא נחתמים הסכמים. אוסלו נחתם דווקא בגלל שהוא לא חייב את הפלסטינים לוותר. אנחנו חשבנו שהם ויתרו, אבל הם לא ויתרו. כשבודקים את הנוסחים, הם לא ויתרו על כלום. כן. אבל בקמפ דיוויד יש להם הזדמנות למדינה, סיום כיבוש, בלי התנחלויות, בירה במזרח ירושלים, כולל בעיר העתיקה, כולל ריבונות בהר הבית. והם לא לוקחים את זה בשתי ידיים. אז זה מתחיל לעלות שאלות. ואחרי זה יש את שנות הטבח והרצח שבטעות קראו להם האינטיפאדה השנייה. וההתנתקות, ואחרי זה, ובתקופה הזאת אני גם פוגשת פלסטינים, כי אני מתחילה לשאול, זו תקופה שאני מתחילה לשאול שאלות, אני אומרת רק רגע, הייתה להם הזדמנות למדינה, הם לא לוקחים אותה, אז מה הם בעצם כן רוצים, ואני מתחילה לשאול את השאלות האלה, ואז אני נפגשת עם פלסטינים, והם אומרים לי, הם אומרים לי, אתם לא עם, אין לכם קשר היסטורי לארץ הזאת, מה אתם עושים פה בכלל, ואלה מה שנקרא הכי מחונכים, הכי משכילים ביניהם, ואני מתחילה לעשות את המחקרים שהופכים להיות מלחמת זכות השיבה, ואני בעצם מבינה, מה שנקרא, הפלסטינים אמרו לנו כל הזמן, כל הזמן הם אמרו לנו מה הם רוצים, מן הנהר ועד הים, שיבה, אנחנו רק לא הקשבנו, כי זה נשמע מטורף, כלומר, באמת, הם באמת חושבים את זה, וזהו, אז אצלי זה קרה במשך העשור הראשון של המאה הזו. וואו, ואני, משהו שאני ממש צורם לי ומפריע לי, כאילו, לוודא, עד היום חלק ממחנה הליברלי, נכון? לפחות בהסתכלות הרחבה, למרות הדעות האלה. אז השאלה למה אתה קורא? בכל היבט שקשור ל... גברים, נשים, להט"בים, בריאות, חינוך, חינוך ציבורי, בריאות ציבורית, חילוניות, שירות לכל, כל הדברים האלה, מה שקרה, שים אותי, לא יודעת אם תקרא לזה ליברלי, שמאלי, לאומי, כאילו, אני שם. וגם בעמדות שלי, אז כאילו... אני עדיין קוראת לעצמי שמאלנית. כן, אני, כן. זה מה שאני, לשם כן. אני חותר, כן. אני קוראת לעצמי פעילת שלום ארוכת טווח. כי בעצם את כל מה שאני עושה, אני עושה דווקא בגלל שאני רוצה שלום. כי אם לא הייתי רוצה, אז זה מה שנקרא, אני הולכת הביתה, לא צריך. אני כבר 15 שנים הולכת, מרצה, כותבת, מסבירה את הדברים האלה, וכמו שאמרתי, הרבה אנשים לא רוצים לשמוע, אלה לא מסרים פשוטים, כן. אבל אני עושה את זה דווקא בגלל שאני רוצה שזה ישתנה, כדי שנוכל לבנות כאן עתיד אחר. איך אבל בתוך הדברים שאמרת נכנס שלום? שלום יכול לקרות בעולם שבו הערבים מסיימים את מלחמתם בת 100 שנים בציונות. כך נראה שלום. האם זה בר השגה? אז אני הולכת, אני אומרת, יכול להיות. לא בידיים שלנו בכלל. אני חושבת שזה לא בידיים שלנו במובן של מה שחשבנו עד עכשיו, נצא מהשטחים, זה לא במובן הזה. אבל אני חושבת שבהחלט יש לנו תפקיד מאוד גדול בכמה היבטים. אחד, מה? חינוך. קודם כל, להגדיר את זה בתור המטרה. להגיד. להגיד בצורה הכי ברורה, הסיבה שאין שלום
ולחזור על זה כמו תקליט תקוע ושבור, הסיבה שאין שלום היא שהערבים הפלסטינים אינם מוכנים להכיר בזכותו השווה של העם היהודי להגדרה עצמית במולדתו ההיסטורית, ולחזור על זה כל הזמן. כי באמת, היתרון הגדול הוא שבנושא הזה הפלסטינים לא משקרים. הם ממש לא משקרים. הם מוצאים כל מיני ניסוחים, אבל הם לא משקרים. אני חייבת לספר לך סיפור קטן. לפני כמה ימים הייתי אמורה להיות באיזה פאנל על העתיד ושלום וכל זה, ובפאנל היה אמור להיות מישהו ירדני, יהודי-אמריקאי, ומישהי שעבדה אצל המארגנים מאוד הצבן אותה שאלה האנשים, והיא מאוד רצתה שאני אביא את העמדות שלי, אז היא סדרה שגם אני אהיה שם, והיה מפגש לקראת הפאנל. אז הירדני אומר כזה, הם תמיד אומרים את זה במין תנועת ראש כזאת, שזהו, זה כבר אי אפשר לדבר יותר על שתי מדינות, זו מציאות של מדינה אחת, והוא עושה את זה תמיד עם המבט הזה של נורא חבל. והיהודי האמריקאי אומר משפט כמו כן, הישראלים מאוד, מאוד הקצינו עמדות, אתה אומר, מעניין מה קרה. ואני שותקת, אני אומרת, אוקיי, אני לא אתעסק עם זה. ואז הם מתחילים לחשוד, אז אומרים, נו, עינת, בואי תגידי לנו מה את מתכוונת להגיד. אז אני אומרת, תראו, אני אגיד את מה שאני אומרת כבר כמה שנים. המחסום היחידי לשלום, המחסום היחידי שאי פעם היה לשלום, זה חוסר הנכונות הערבי ובמיוחד הפלסטיני להכיר בזכותו השווה של העם היהודי להגדרה עצמית במולדתו ההיסטורית. כשזה ישתנה, יהיה שלום. הירדני מיד קופץ, הוא אומר, על מה את מדברת? יוזמת השלום הערבית. אמרתי לו, מצוין, יוזמת השלום הערבית, היא הייתה, take it or leave it. הסכמי אברהם או מה? לא, היא מ-2002. אוקיי. זו הייתה יוזמה סעודית, ואחרי זה הפכה ליוזמת השלום הערבית, והערבים אוהבים לטעון בה, כאילו ישראל לא אמרה כן, והנה. אמרתי, תראו, יוזמת השלום הערבית, הייתה בדיוק העמדה הערבית הקלאסית, של take it or leave it, דורשת מישראל נסיגה, לקווי הפסקת האש של לפני 67, פלוס זכות שיבה. וכשאתה שם את שני הדברים האלה ביחד, זה אומר, מן הנהר ועד הים, אין ליהודים מדינה. אז הוא קופץ, הוא אומר, לא נכון, סביב הסעיף של הפליטים, זה כתוב פתרון מוסכם. אמרתי, כתוב פתרון צודק ומוסכם, וצודק והוא אומר, וגם לפי החלטה 194, אמרתי, בקודים הערבים, אם אתה הולך כל הדרך לשנות ה-50, בקודים הערבים, צדק, צודק, זה שיבה, וזה אין מדינה יהודית. לכן גם הארגונים בקמפוסים נקראים Students for Justice in Palestine. הם לא נקראים Students for Independent Palestinian State, כי זה מטרה מוגדרת. הם רוצים justice, רוב האנשים חושבים, בסדר, צדק, מה רע בצדק? אבל מבחינת הערבים יש רק צדק אחד, והוא תיקון אי הצדק, שהוא בעצם קיומה של מדינת ישראל. אז אמרתי לו, כתוב צודק, ובקודים הערבים, צודק זה שיבה. ואז, כמו שאמרתי, הם לא יודעים לשקר, הוא אומר לי, מה, את לא רוצה צדק? אמרתי, בוודאי שאני רוצה צדק. צדק מבחינתי זה מדינה ליהודים ובלי שיבה. הוא אומר, רק רגע, למה היהודי מברוקלין יכול לבוא, ופלסטיני שהיה פה 1,000 שנים, עכשיו זה כבר 1,000 שנים, לא יכול לבוא? וזה מה שאהבתי. כלומר, ברגע שדיברתי איתו על השפה המדויקת, הוא לא יכל להכחיש שגם יוזמת הליגה הערבית ממשיכה את אותה מדיניות ערבית קלאסית, שבו ליהודים לא תהיה מדינה. הם הסתירו את זה בהרבה משפטים יפים, אבל כשאתה שואל אותם, הוא לא בא ואמר, על מה את מדברת? ברור אין שיבה. לא, יש שיבה ב... כן. אז... אני חייב כן. להגיד שהאמירות שלך שבאות באמת מתוך השמאל, כן. אין לדעתי חזקות ומרעננות את הנוף הפוליטי הנוכחי שלא רואה את זה ככה, אבל אני כן רוצה לאתגר את זה ברשותך כן. משתי כיוונים. אחד, ההנהגה של השמאל, אני מרגיש שלא נותנת שום דבר, ממש, כאילו אנשים אפילו הגיע לפה חילי טרופר, כן. ואני הרגשתי שהאמירות שלו לא עם תוכן ממש. כן, זה, אז מה, האם השמאל בישראל הופך לימין, או שהוא נותן אלטרנטיבה משלו, שזה אולי מה שאת עושה, ודבר שני, שהאם, וזו טענה רווחת בעולם וגם של השמאל בישראל, האם הקולות שקוראים לישראל השלמה,
הם קולות שגם כן מונעים משלום לקרות. אז הסיבה שאין כאן סימטריה, זה שבצד הפלסטיני אין דיונים ואין ויכוחים בשאלה הזאת. אתה יודע, באמת, הרבה פעמים שבשנים שאני נותנת ההרצאה הזאת, אז בעיקר כשנותנת לסטודנטים, אני מרצה בפני הרבה משלחות סטודנטים לא יהודים שמגיעות לארץ, אז הם תמיד, תמיד יש את אותה שאלה, הם אומרים לא יכול להיות. את אומרת דברים כל כך מכלילים, הפלסטינים לא רוצים מדינה יהודית, גם אצלכם, בדיוק, גם אצלכם יש את אלה שרוצים גם מן הנהר ועד הים, אז כמו שאצלכם יש כל מיני, גם אצל הפלסטינים יש כל מיני. אני אומרת להם, בבקשה, דווקא בגלל שאני אומרת דברים כל כך מכלילים, נורא קל להפריך אותי. אז בבקשה, לכו תפריך אותי. בואו תביאו לי פלסטינים שבקולם ובאופן פומבי, אל תגידו לי שאתם מכירים. שום דבר שנעשה מאחורי הקלעים הוא לא רלוונטי. רק מה שנאמר באופן פומבי הוא רציני. אז תביאו מישהו שבקולו ובאופן פומבי אומר את הדברים הבאים. ולא כל מיני מושי מושי של אני רוצה שלום ואני רוצה דו-קיום. שאומר דברים מאוד ברורים. אני מכיר בזכותו השווה של העם היהודי להגדרה עצמית במולדתו ההיסטורית. אני רוצה להקים מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל היהודית, ולא במקומה. אני מבין שהמשמעות היא שאינני פליט ואין לי זכות שיבה לתוך מדינת ישראל. ואני אומרת להם, ועכשיו לכו, תביאו. אני עוקבת מקרוב אחרי הקולות האלה. על פני 15-20 שנה שאני מחפשת אותם, מצאתי 3.5 אנשים, וזה לא מטאפורה, זה ספור. ואת אומרת שהצד השני... ואני אומרת שבצד שלנו... אז קודם כל בצד שלנו יש ויכוח ויש הרבה דעות. ויותר מזה, אני טוענת שגם אם מחר בן גביר ראש ממשלה, מקווה שלא, אבל בוא נגיד לצורך הזה... סמוטריץ' ראש ממשלה, נכון? באמת, הכי ימני קיצוני מן הנהר ועד הים, ארץ ישראל, הכל שלנו. גם אם הוא מחר ראש ממשלה. והעולם הערבי מציע שלום, קץ הסכסוך, שלום, הכרה במדינה יהודית, אברהם, כל זה, ורוצה אבל שלא יודעת, לערבים שבגדה ובעזה תהיה ריבונות משלהם בנפרד, הרוב המכריע בישראל יגיד כן, יחגוג את זה, כן. יצא, ברור. גם מי ש... אולי לא ירצה, אבל הוא פשוט יוכרע על ידי הרוב המכריע, והסיבה היא ששוב, אנחנו עם קטן, במרחב ערבי ומוסלמי, יש איזה מישהו שכתב לי פעם בטוויטר, אומר, עינת, האם יש משהו שיגרום לך לחשוב שהסיבה שאין שלום זה ישראל? אמרתי, אם היו מיליארד יהודים, אם היו מיליארד יהודים, אז הייתי יכולה לקבל את זה שאנחנו המחסום לשלום. נכון. אבל כל עוד אנחנו פופצי כפוף, כאילו אנחנו 7 מיליון מול 0.5 מיליארד ערבים, כמעט 2 מיליארד מוסלמים, אנחנו באמת לא הבעיה פה. כלומר, אנחנו תמיד נגיד כן. ואפילו כאלה שהיו אומרים ביבי וזה, כי נגיד הייתי הולכת לברק, לאולמרט, לתוכנית החלוקה, אז הם אומרים לי ביבי. אמרתי, מעכשיו, מה שנקרא, יש לי טרי-טרי. אתה זוכר לפני שנתיים את כל סיפור, שיקחו את הגדה, פתאום נעלמה לי המילה, סיפוח, שיספחו את הגדה. זוכר את כל סיפורי הסיפוח. כולם אמרו, סיפוח, סיפוח, הולך להיות סיפוח. ומחר בבוקר סיפוח. אז אני זוכרת שקודם זה ישבתי, הייתי אז בהמון פאנלים ואמרתי, אני לא יכולה לתאר לכם עד כמה זה לא מזיז לרוב הישראלים. ואז בא שגריר האמירויות בוושינגטון, וכתב מאמר בידיעות אחרונות, ואמר, חברים, רוצים טיסות ישירות לדובאי ותוותרו על כל הסיפוח הזה? מה אמרו הישראלים? ייי, איזה כיף. כלומר, מה שנקרא, טרי-טרי מלאחרונה, ברור שהישראלים... תמיד מעדיפים, ואנחנו רואים את זה כבר מ-37, 47. מה עם 95? עם רצח רבין? ואני חוזרת, רבין נרצח, וזה לא עצר כלום, כי ב-2000 ברק נבחר ברוב גדול כן. להציע את מה שרבין בסיוטיו הגדולים, הבנתי. לא התכוונת להציע, כלומר, זה לא הפסיק שום דבר. נכון, כן. זה באופן עמוק מי שאנחנו, וזה נובע בגלל קיומנו כמיעוט במרחב. אנחנו תמיד נתפשר. אז זה בנוגע לזה, ומה בנוגע להנהגה של השמאל?
האם יש עתיד? כי נראה שזה הולך ומדרדר. תראה, אני חושבת שגם משמאל וגם מימין, אני מרגישה הציבור, כאילו, שוב, אולי אני רואה מרהורי נפשי, אני לא יודעת אם זה ניתוח, אולי אני רואה מרהורי נפשי, אבל זה איזושהי תחושה שבסוף את מדינת ישראל אפשר רק לנהל מהמקום המפייניקי. כן. תקרא לו המרכז הניצי. אי אפשר באמת להנהיג את מדינת ישראל עם חזיונות משיחיים מאף כיוון. מה החזיון המשיחי הזה? או מחזיון רק נעשה את זה ויהיה שלום, או מה שנקרא מן הנהר ועד הים שלנו. כן. אבל בסוף את מדינת ישראל צריך להנהיג ממקום שיש בו כמה מרכיבים. אחד, מקום שבאמת מבין את העוינות מסביבנו, את האידיאולוגיות, את האויבים שלנו, מה הם רוצים, ולא מספר לעצמנו לא שקרים ולא סיפורים על מי הם האויבים שלנו. זה היה לדור של מנהיגים שבא מהשטטל, מהפוגרומים, מהעולם הערבי. כלומר, הם ידעו מי האויבים. איך מישהו כתב לאחרונה, אמר, סבתא שלי כל השנים אמרה לי, הערבים, רק תהיה להם הזדמנות, יתבחו בנו. והייתי אומר לעצמי, איזה סבתא פרימיטיבית. כן, וסבתא צדקה. כן. אז היה דור שהבין באמת מול מה אנחנו נלחמים, מה אויבינו רוצים, הבין עד כמה הפרויקט הציוני הוא דבר שביר, הוא דבר שבאמת צריך לדאוג כל הזמן לטפח את עוצמתו, ועוצמתו זה לא רק צבא, זה מדע, זה תרבות, זה בריאות, זה חינוך. המחשבה שאפשר לרוקן את ישראל מכל מה שטוב בה ומצוין בה, שתהיה לנו פוליטיקה של בינוניות ושחיתות, ומגזר ציבורי חסר יכולת, ולקחת אנשים חסרי יכולת לתפקידים בכירים. כלומר, המחשבה שאפשר לעשות את זה, ומדינת היהודים תשרוד, זה לא יקרה. אני אומרת שלישראל אין תרחיש שבו היא גולשת מעדנות לקיומה כמדינת עולם שלישי. כי פשוט ברגע שאנחנו מתחילים קצת לגלוש במורד, שוחטים אותנו. כן. אז לנו, לטוב ולרע, אין מרחב תמרון. כלומר, או שאנחנו פועלים ברמת המצוינות הגבוהה ביותר, או שאנחנו לא. אני מבין, אז מה כן? מה כן? אני אומרת מפאי. כלומר, להנהיג את ישראל מתוך המקום הזה ש... מבין שאנחנו צריכים לבנות את העוצמה שלנו במרחב עוין, שלעוצמה הזאת יש מגוון היבטים שמצבא ועד בריאות ציבורית וחינוך ציבורי ומגזר ציבורי מצוין ומדע ואוניברסיטאות ומכון וולקני ושכולם ושזו מדינה מגויסת ובלי כל מיני קשקושי תורתו אומנותו ושמדינה שמבינה ש... בסוף צריך להגן עליה עם חיילים ולא עם תפילות, וככה בנינו מדינה ורק ככה היא תשרוד. אני מבין לגמרי. משהו שאני כן הייתי שמח שניכנס בו טיפה יותר לבפנים, זה ספציפית החוזק של צהל והמחדל של השביעי לעשירי, שכאילו, איך את רואה אותו, איך זה נראה לך, והאם... כאילו, שאלת האשמים, מה את חושבת שצריך לעשות? מה שהתגלה היה כל כך עמוק, שאנחנו רואים את זה עכשיו בכל תחום, כלומר, עבודת הבנייה היא באמת עבודה שתצטרך להיות בכל היבט, ובאמת מסוג של מבראשית. קודם כל, המחדל המודיעיני נורא ברור לי. אני הייתי במודיעין, יצאתי מהמודיעין בשנת 92', ויצאתי משם עם מסקנה אחת, הייתי ב-8200, המסקנה שלי הייתה, אפשר לסגור את שירותי המודיעין של מדינת ישראל, ולעשות דבר הרבה יותר פשוט, להקשיב לערבים. כן. כמו שאתה רואה, זו תמה חוזרת אצלי. כן. לערבים יש נטייה מפוארת, להגיד לנו, בדיוק, אבל בדיוק, מה הם רוצים, מה הם הולכים לעשות, אנחנו רק לא מקשיבים להם. ואם אנחנו מקשיבים להם, אנחנו כל הזמן עסוקים בלהסביר למה הם לא באמת מתכוונים לזה. כן. אז
אנחנו רואים עכשיו, יש לנו נאומים של סינואר, זה הם אומרים נעשה את זה, זה, נעשה, ועוד לפני, נעשה פה, נעשה שם, זה דבר אחד. עוד דבר שני שיש במודיעין שקשור לזה, זה שבשירותי מודיעין, לא רק בישראל, סיפרתי את זה למישהו משירותי המודיעין הבריטי, הוא אמר, את מתארת את שירותי המודיעין שלנו, לשירותי מודיעין יש נטייה לחשוב שמה שעלה הרבה כסף, או מה שדרש הרבה סיכונים, סיירת מטכ"ל בעורף האויב, הניחה איזה מכשיר, כל מה שבאמת דרש הרבה סיכון, הרבה מאמץ, הרבה כסף, אנחנו נותנים לו הרבה יותר ערך מאשר כותרת ראשית בעיתון של מצרים. אבל הרבה פעמים הכותרת הראשית הזאת בעיתון המצרי שווה הרבה יותר מאשר כל המידע הסודי והסימנים המעידים. אז באותה צורה, מה שהתצפתניות ראו, אז ברור שהיה כאן גם המרכיב המגדרי, כלומר שהן נשים צעירות ולא מקשיבים להם. דברת על הזלזול במה שנאמרו, כן. בדיוק, אבל גם הזלזול זה שמה שהם עשו זה לראות עם העיניים. אז כאילו, מה זה שווה? מה שווה? מה אתם רואות? אנחנו יודעים. אנחנו, מה שנקרא, נכנסים לחלומות של סינואר בלילה, ואנחנו יודעים. מה שאתם רואות עם העיניים מול הפרצוף שלכם, זה לא שווה כלום, כי אנחנו יודעים יותר טוב. זה משהו שמאוד חזק בארגוני מודיעין, וזה בעיניי תופעה נוראה. כלומר, באמת, איך שמים דגש על הדברים שהם מול העיניים, הדברים שהם גלויים, דווקא הדברים הזולים והלא יקרים, הם ייתנו את המודיעין הרבה יותר טוב מאשר כל הנושאים הנורא נורא שושו וסודיים. אז המחדל המודיעיני במובן הזה נורא ברור לי. שהוא גם לא משוייך לאף בן אדם, זה ככה המערכת עובדת. ככה המערכת עובדת. גם היה לי ברור שדקה אחרי 7 באוקטובר יתגלה שהמידע היה וזה. כן, היה לך ברור. כן. כי כשאתה ב-8200 מעבירים אותך את כל ההכשרה על יום כיפור וזה, כלומר, אז אתה תמיד יודע, וזה גם היסטורית, אחרי מבצע הפלישה הנאצית לברית המועצות, כשאתה מסתכל אחורה על מקרים של הפתעה צבאית, תמיד אתה מגלה שהיה המידע. כן. זה רק לא, הקשבת לא רק זה. לפעמים גם מגלים שהיה כל מיני דברים עוד יותר גרועים, כמו עידוד ודברים. כן, כן, זה. אז ברור היה לי שימצא שהיה מידע, אבל שוב, כשמערכת לא נחושה לראות משהו, כשהיא מאמינה שהדברים הסודיים יותר חשובים מהדברים הגלויים, אז היא נופלת. זה על המודיעין. זה על המודיעין. המחדל הצבאי, איפה היה הצבא אחרי הכישלון המודיעיני, לזה אין לי תשובה. זה אותן 8, 10, 12, 24 שעות שטובחים ביהודים כאילו חזרנו לשטטל, לפרהוד, ישראל מדינה קטנה, איפה הצבא, מה שנקרא רק כמה בני 60 תופסים את הרובה ורצים לקרב, זה משהו באמת, לזה עוד לא, ושמעתי כל מיני טייסים מסבירים לי, המסוקי קרב היה ככה, הכוננות הייתה ככה, הצפי היה ככה, עדיין, תשובות כאלה, כל מיני כן. תשובות, אבל עדיין באופן עמוק לא מספק. לא, זה, אני לא יודעת, על זה בטוח יותר עוד מכל צריך את, כן, ולחקור, כי זה דבר שעוד אין לי מענה לו. גם, וכמובן, הנהגה שקרסה לחלוטין. אז גם ההנהגה והאנשים עצמם זה מעניין אותי ממש מה את כן. חושבת, אבל גם מה את חושבת? איך את מסבירה את זה את? כי היה לזה בקלש מאוד גדול בעולם גם על התדמית של צהל, נחשף בחולשתו. נכון. איך את כן, עם איזה קו את הולכת? אני לא בטוחה שאני מבינה, זאת אומרת, איזה קו? מה הנרטיב שאת סבורה שקרה? בפועל לא הגיעו 8 שעות, זה הצבא הכי חזק בעולם. אין לי תשובה, אני לא יודעת. פשוט אין תשובה. שוב, אני ניסיתי לדבר עם אנשים, אני מנסה, אבל זה הכל חלקי תשובות כאלה שלא מסתכמות לאיזו אמירה ברורה. זה לא צהל מסתבר שהוא לא חזק כמו שחשבנו? לא, זה קל להגיד שלא. כלומר, לכולם ברור שאם על הגדר היו הרבה מסוקי קרב, צהל ערוך בכל חטיבותיו, יורה בכל מי שמתקרב לגדר, אז ברור ששום דבר מזה לא היה קורה. כלומר, אין כאן שאלה של טכנית, האם לצהל הייתה את האפשרות לעצור את זה. ברור שבהיערכות נכונה, צהל היה יכול לעצור את זה. עכשיו גם אנחנו מתחילים לדעת שסינואר תכנן את המתקפה כמה ימים קודם, ואז צהל נערך, ואז הוא כאילו ירד מכוננות, ואז, כלומר,
אין סימן שאלה כאן שטכנית צהל היה יכול לעצור את זה. לצהל יש את העוצמה הצבאית הנדרשת ועוד הרבה מעבר כדי לעצור את זה. למה כל העוצמה הזאת לא גויסה, לא, כאילו לא נתנה מענה תוך דקות, זה לא ברור. זה לא החוזק? בפועל להשתמש בחוזק? נכון, במובן הזה כן. כלומר, אני מבדילה בין טכנית, כאילו, יש לנו את האנשים, יש לנו את הטנקים, יש לנו את זה. סטטיסטית יש את זה. הכל יש. למה כל זה לא היה איפה שהיה צריך להיות, ולא הובא לאיפה שצריך להיות? כן. לא יודעת להגיד לך. וואו, אז עוד נגלה. מקווה. יכול להיות שלא. אין מושג. ומה בנוגע לאשמים בכללי? האם את מאמינה שצריך למצוא אשמים ולפטר אותם, ואיך צריך להתנהל מול כל הסיפור הזה? גם, אבל אסור להיתקע בזה. כשאני מסבירה על אנטישמיות או אנטי-ציונות, אני מסבירה שאני לא חושבת שזה נכון להגדיר אנטישמיות או אנטי-ציונות כשנאה או דעה קדומה או קונספירציה. אני מגדירה את זה כמנגנון של שעיר להזזל, שמשמש חברות במשבר. ומי שחקר חברות במשבר זה אנתרופולוג בשם רנה ז'ירר, הוא אמר שחברות במשבר שואלות שתי שאלות. מה לעשות ואת מי להאשים. בעיקרון שואלים את שתי השאלות, אבל חברות שבסוף שמות דגש על מה לעשות, יוצאות מהמשבר. כי הן שואלות מה לעשות, הן מונות מה לעשות, והן בסוף יוצאות מהמשבר. חברות שנתקעות את מי להאשים, נוטות לקרוס לתוך המשבר. ולכן אנטישמיות ואנטי-ציונית בסוף מובילה לקריסה של חברות. בין אם זה הנאצים, או, כלומר, מי שנעשה אובססיבי לשאלה של מי אשם, ולמצוא אשמים, ובגלל היהודים לא ניצחנו, ובגלל היהודים, אז בסוף חברה כזאת קורסת לתוך עצמה. אז לכן אני מאוד מאוד זהירה בתוך השיח הישראלי, לאיזון שבין מה לעשות, לבין מי אשם. אז לי ברור, מה שנקרא, כולם צריכים ללכת. אין. כלומר, באופן עמוק, לא רק בגלל שאלת האשמה. ברור שיש עליהם גם אחריות וגם אשמה וגם הכל. אין, כל הניסיונות לעסוק בזה במין כזה איתן, אבל זה לא זה. חברים, אתם הממשלה, אתם הצבא, ביום הנורא ביותר בתולדות העם היהודי ומדינת ישראל מאז השואה, אין כאן, מה שנקרא, אין כאן מרחב לפרשנות. אתם אשמים ואתם צריכים ללכת הביתה, ואף אחד לא יכול לבוא ולספר שהוא החריג כאן. כן, האם אבל בפועל זה יקרה? אני חושב... אבל בסוף, כן, אבל המנגנון לזה הוא בסוף המנגנון של הציבור. אין מנגנונים אחרים מאשר הציבור יחליט שהוא עושה את זה. יש, מצפון. מנגנון די חלש. כן, שאבל אולי בחברות שהרי סולשניצין זוכר פרס הנובל, הגדיר ככה חברות קורסות, שזה אגב הטיעון שנתת הוא אחד הטיעונים הטובים ששמעתי ללמה לא למצוא אשמים, אבל עוד טיעון לאיך חברה קורסת זה שהאובדן המצפון, אובדן היכולת להגיד קרה פה משהו לא בסדר, וזה אולי מה שאנחנו רואים, שכל הממשלה שלנו מורכבת מאנשים, שאין להם את היצר הזה. אני קוראת לה ממשלת אם אין לחם יאכלו עוגות. כלומר, באמת ממשלה מנותקת, באמת על ערב המהפכה הצרפתית. אבל שוב, אני בהחלט בעד שתהיה ועדת חקירה, ושאנשים, מה שנקרא, יוגדרו כאחראים, כאשמים. שוב, האשמה המרכזית חשוב להגדיר היא על הערבים, על חמאס והפלסטינים. אתה יודע, ליהודים יש נטייה היסטורית, עוד מימי בבל, שכל מה שקורה להם זה בגללם. נכון, עוד מימי ירמיהו, חזקיהו, כלומר, כל הבאנו את זה על עצמם. כן, כל המעצמות האלה, אשור, בבל, זה, הם, מה שנקרא, הם בכלל כולן כלי בידי האל. כן. בגלל שהוא רוצה להניש את היהודים, היהודים לא התנהגו בסדר, אבל שוב, חלק מלהיות ציונים, ריבונים, זה להבין שדברים קורים, לא אנחנו. אז מה שנקרא, אשמים זה חמאס, אשמים זה הפלסטינים, אשמים זה ערבים, לא אנחנו. אבל אשמים בחוסר ההיערכות, בחוסר התגובה, בכישלון, בעיוורון, זה בוודאי אצלנו. אבל מה שלי חשוב זה שכחברה נעבור מהר מאוד משלב ועדות החקירה האשמים וזה, לשלב המה עושים.
כי אנחנו באמת באמת צריכים לבנות כאן הכל די מההתחלה. זה, כמו שאמרתי, האפשרות, אני אגיד משהו על ה... תראה, עד השבעה באוקטובר אני אף פעם לא דיברתי נגד נתניהו. משתי סיבות עיקריות. אחד, הרבה פעמים הוא פשוט אמר את הדברים הנכונים, ותמכתי בעמדותיו. ושתיים, תמיד אמרתי, הוא מייצג ציבור, בוחרים, גדול, וצריך לכבד את זה. כן. הייתי נגד ההחרמה שלו. אבל אחרי השבעה באוקטובר, על מה שאני לא סולחת, זה שבזמן שהוא אמר את הדברים הנכונים, אני אפילו הייתי בישיבת ועדת חוץ וביטחון שהיה, אני אמרתי, צריך להישאר נאמנים לתפיסה של בן גוריון, של לבנות עוצמה במרחב עוין. הוא מאוד אהב את זה, הוא כתב עוצמה במרחב עוין, הוא השתמש בזה הרבה, ישראל צריכה להיות חזקה, כדי לעשות שלום צריך להיות חזקים, הוא אמר את כל הדברים הנכונים, אבל בפועל, או שהוא עשה כלום, או שהוא עשה ההפך. הוא הלך ופרק, אבן על אבן, את כל מרכיבי העוצמה הישראלים, מהמגזר הציבורי, ומהשירות הכללי, ומהאיכות האנושית, בפוליטיקה, כלומר, ובמדע. חשבתי, את הולכת לכיוון של חיזוק חמאס, לא, שזה גם טענה שאנחנו שומעים הרבה בחול. זה במובן אחר, כלומר, שוב, בניגוד לרצון שלו להציג את עצמו כסוג של צ'רצ'יל, הוא בפועל היה פייסן, כלומר, הוא כל הזמן הוא היה בהרבה מובנים אבי אבות הפייסנות הישראלית, המחשבה שאפשר לקנות שקט ממי שרוצים את חיסולך המוחלט. כן. אז מבחינתי, מה שצריך לעשות זה לבנות מחדש את כל מרכיבי העוצמה הישראלית. אפילו עכשיו, אנשים אומרים, זה רגע כמו מלחמת העצמאות. נכון, אני אומרת נכון, אנחנו נמצאים ברגע כזה, זה רגע קיומי, זה רגע היסטורי, אבל בן גוריון ברגעים הקריטיים ביותר במלחמת העצמאות לא עסק באיך לסגור דילים כדי ש-20% מהציבור שיכול לגייס לא יתגייס להגן על מדינת ישראל. וזה שוב, זה לפגוע במרכיבי העוצמה הישראלים, שהם לא רק כמה חיילים יש לנו, אלא ההבנה שכולם מתגייסים, שזו מדינה שזקוקה להגנה, ומי שלא מגן עליה, הוא לא שייך, הוא לא יכול להיות שייך. עד הקולות שהיום עולים של כל למנוע, לשלול זכות הצבעה ממי שלא... מבחינתי, אם אפשר לעשות את זה בהחלט, אני חושבת שבאופן עמוק צריך להבהיר שהאלף בית של קיום המדינה הזאת, לעתיד הנראה לעין, זו שזו תהיה מדינה שצריכה להגן על עצמה. היא תהיה מדינה במרחב עוין, וכולם, יהודים וערבים, חרדים וחילונים, כולם צריכים להגן על המדינה, ומי שאומר שהוא לא רוצה להגן על המדינה, אז הוא הוציא את עצמו מן הכלל, אז זה לא המדינה שלו, אז בסדר, אז אפשר למצוא מנגנונים שהם חיים באיזה אוטונומיה, אבל הם לא יכולים להשפיע, הם לא יכולים לשלוח חיילים למלחמה. בעיניי זה לא לגיטימי, באופן עמוק, שבממשלה יושבים אנשים שמחליטים על מלחמה, והם, הילדים שלהם, אין אפילו סיכוי שילכו להילחם. נכון. זה לא לגיטימי. חשבתי שתגידי את יאיר לפיד, כי נותנים אותו דוגמה לכזה ג'ובניק וזה, אבל אפילו... הבעיה לא עם ג'ובניקים, לא ג'ובניקים. אנשים מתגייסים, הצבא לפעמים צריך כזה, לפעמים צריך כזה. כן. לא כל אחד בצהל הוא חוד החנית של מטכ"ל. אבל ממש לא חשבתי אפילו על הבנים של ביבי, כן, נכון. אפילו לא התכוונתי למקרה שלו, התכוונתי אבל שהוא גם מקרה נורא בעיניי, אבל... כלומר, באמת, שהוא הלך להילחם, ושהילדים שלו ככה, אבל... כן. אבל כן, שהחרדים, כלומר, יושבים בקואליציה, מפלגות שפועלות באופן אקטיבי, תוך כדי מלחמה קיומית, להוציא את עצמה מן הכלל. אז באיזה עולם אנחנו ממשיכים להתנהג, כאילו הם שייכים לכלל? ברגע שאלה הדברים הברורים, הרעיון של עוצמה במרחב עוין, הרעיון של מדינה מגויסת, חברה מגויסת. אני קוראת לה מבנה החברתי שהיה בעבר, אני קוראת לה סוציאליזם של חברה מגויסת. החינוך הציבורי, הבריאות הציבורית, זה לא היה סוציאליזם במובן התיאורטי. זו הייתה חברה שהבינה שהיא כולה מגויסת לפרויקט פסיכוטי של הקמת מדינה ליהודים במולדתם ההיסטורית, ודווקא בגלל שכולם מגויסים לפרויקט הזה,
צריך לדאוג לכולם לחינוך ציבורי, וצריך לדאוג לכולם לבריאות, וכל המנגנונים האלה שהוקמו על ידי העליות הראשונות ומפאי, הם משקפים את התפיסה של חברה מגויסת. את, כן, מגויסת זה אחד, אבל בחברה סוציאלית, שאני מסכים שהיו כן. ככה בהתחלה, זה מה שאת אומרת שצריך ליישם עכשיו אצלנו כן, פה? כן, חד משמעית. כלומר, לקשור בין ההגנה והגיוס לבין כל מה שהמדינה נותנת, שזה בריאות וחינוך ורווחה, כל המנגנונים האלה הם צריכים להיות מנגנונים שוויוניים וציבוריים למי שמגן על המדינה. זה לא מנגנונים שיכולים לשרת ולהינתן למי שמוציא את עצמו מן הכלל של ההגנה על מדינת ישראל. וזה בעיניי הדבר, ושוב, לדאוג, להתחיל, בין אם זה במגזר הציבורי, בכל מקום, לדאוג למינויים ברמה המצוינת ביותר. כן, זה מה שנקרא, זה א' ב', אני מדברת כן. עם אנשים מימין, משמאל, כולם אומרים, הם אומרים, עזבו עמדות פוליטיות, אנחנו לא יכולים להתנהל עם אנשים כל כך בינוניים. כן, שאפילו התפקיד שלהם להיות ליצנים, שמייצרים כותרות ופופוליזם. אה, כן, נכון. כשאני אומרת בינוניים, אני עוד נדיבה, מה כן, שנקרא. כן, זה מה שאני, אני מסכים. כן. אוקיי, אני כאילו, אני יכול לחקור את זה עוד שעות, יש לי עוד מיליארד של שאלות, אבל אנחנו באמת הגענו פה לקצה. אז טוב, אז אנחנו נסיים כאן. ממש, ממש תודה שהגעת, דוקטור עינת וילף. בשמחה, תודה לך.